ברוכים, ברוכים אלה שמחפשים את מקומם. תודה כרגיל לאבי גז, מייסד השיעור שבמילואים עכשיו. תודה לאביחי אברהם שמילואים אצלנו, לנתי צנעני, לצחי מגנזי ולכל האנשים של היכל שלמה ומכללת הרצוג שמארחים אותנו כאן כל שבוע. עמי פייקובסקי, תודה על הכיבוד. אנחנו בשידור חי, תתנהגו בהתאם, תסגרו על עצמכם, אנחנו בשידור חי, והוא מתאפשר לנו באדיבות קרן דניאלי, ומבצעים אותו בכישרון יהודה גרובייס והבת היקרה שלו דיני גרובייס. אני אשמח לשמוע מאיפה עוד אתם צופים בשיעור, בארץ, בעולם, זה תמיד כיף לשמוע שאנחנו לא רק כאן, אלא בעוד מקומות. השיעור עולה באתר ליבה, משודר גם בגלי ישראל ביום שישי בשלוש בצהריים. ואנחנו רוצים לברך הרבה, יש פה עם רב, קהל גדול. קודם כל, על היציע השתלטו 140 אורחות מטבריה, זה נכון? אהלן, מה קורה? ברוכות הבאות, רגע, יותר בין, יש פה אנשים מבוגרים, ביניהם אני, יותר בנחת, אבל ברוכות הבאות, טבריה, כבוד גדול שבאתן. אנחנו רוצים לומר מזל טוב לבת מצווה שנמצאת איתנו ערב, תמר קנטמן והמשפחה, ברוכות הבאות, כיף שבאתם לחגוג פה בהחלט. ויש מישהי שלא כאן הערב, אבל היא הייתה כאן בתשעת החודשים האחרונים, חודשי ההיריון. אנחנו מברכים את יפעת להולדת, ואת בעלה יעקב, להולדתו של שמואל יוסף. צמחנו ללוות פה מהלך השיעור את ההיריון, וברכות ומזל טוב. ואנחנו רוצים לומר ברוכים הבאים לעוד קבוצה מאוד מאוד מיוחדת של צופים שהצטרפו לשיעור. אייל קיציס והשחקנית שני כהן וצוות הכותבים של ארץ נהדרת, שבמקביל לשיעור שלנו פה בשבוע שעבר שידרו בערוץ 12 בקשת שיעור מקביל, ולדעתי כדי לעשות את החיקוי שלי, מי שמבין, מבין שהם ראו הרבה מאוד שיעורים, אז אנחנו מברכים אותם ומודים להם על החיקוי, מוזמנים לאולם, מוזמנים לפה, יש מקום ביציע, האמת שהשבוע גם ביציע אין מקום, אבל באמת מוזמנים בשמחה. למעוניינים, נחזור על הפרטים, כי באמת אני רואה שיש פה הרבה פרצופים חדשים וישנים. אנחנו כאן כל יום רביעי ב9, כניסה חופשית. כפי שהמשוטטים רואים, כדאי לבוא קצת מוקדם לתפוס לעצמכם מקום. הוואטסאפ היומי למעוניינים, לא רק במנה שבועית, אז כל בוקר מתפרסם רעיון קצר על הפרשה, על אקטואליה. הוואטסאפ היומי, זאת הדרך להצטרף אליו בעברית, אבל סיפרנו כאן שבוע שעבר, הוואטסאפ עובד, פשוט מקבלים רעיון קצר ועדכונים, אם צריך על השיעור. הוואטסאפ עובד בעברית, כבר כמה חודשים טובים הוא עובד באנגלית. סיפרנו פה בשבוע שעבר על מתרגמת מתנדבת מקסימה מגרמניה, שלוקחת כל יום את החומר, מתרגמת אותו לגרמנית ופתחה קבוצה בגרמנית. אני שמחה לעדכן, אם זה רלוונטי לכם או לקרובים שלכם, שמעדיפים לקרוא צרפתית וספרדית, אז החל מהשבוע שתי השפות האלה, גם בזכותם של מתנדבים, מתנדבות יקרות, אפשר לקבל את המסרים גם ככה. ואחרי כל זה בואו נתחיל, ונתחיל בעברית. ותרצו או לא תרצו, הנושא בפרשה הוא זוגיות. מאברהם לשרה, הזוג הראשון, אל יצחק ורבקה, הזוג השני בתולדותינו. ואנחנו ננסה ללוות את הנושא הזה בהרחבה, כמעט פסוק אחרי פסוק, כל הפסוקים שעוסקים בנושא הזה. נגיד דברים שהם מאוד גבוהים, מאוד מחייבים ומאוד מאתגרים על זוגיות. אנחנו לא ברמה הזאת, זאת רמה מאוד גבוהה, אלה אבותינו ואמותינו, אנחנו צריכים לשאוף לרמה הזאת. למה לדבר על אידיאל כל כך מרומם ונשגב וניסה? אולי זה קצת קשור לפס הקול התקשורתי הציבורי בימים האלה, שהוא כל כך עגום וכל כך רדוד בקשר ליחסים בין המינים, אולי אנחנו נעשה מה שנקרא תשובת המשקל. הרי משהו מקולקל לכיוון אחד, נהוג למשוך אותו חזק לכיוון השני, ואז אולי זה קצת מתאזן. אז השיח הוא באמת כל כך נמוך ולא נעים בימים האלה, שאנחנו אולי ננסה לרומם עם האבות והאימהות שלנו, להקצין לצד השני, להראות איזה מודל קיצון, אבל באמת, באמת הפוך. אני רוצה להתחיל, ואנחנו נעבור ביחד כמה וכמה מאפיינים של הזוגיות שאנחנו יכולים ללמוד מהאבות והאימהות. והפרשה, אנחנו בפרשת חיי שרה, בעומקו של ספר בראשית, וחיי שרה זה אומר בעצם פטירת שרה, מסכמים את חייה, ויהיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים שני חיי שרה. ותמות שרה בקריית ארבע, היא חברון, בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה.
127 שנות חיים מסתיימות, מתוכם 62 שנות זוגיות נישואים. לפי חז"ל, מה זה לספול לשרה ולבכותה? מה היה שם בהספד הזה שבו אברהם בוכה לה? אשת חיל, אומרים לנו חז"ל, המזמור המפורסם לפי האלף בית, זה הפעם הראשונה עד היום, זה נהוג בהלוויות. אני חושבת שבכל העדות להגיד אחרי הנפטרת, אחרי מיטתה של הנפטרת, אשת חיל, אברהם אומר את המזמור. מאיך שהפסוקים האלה מנוסחים, אנחנו מבינים שהתפרקה פה איזה חבילה, משהו פה מאוד משמעותי נפסק, ואברהם בלי שרה זה לא אותו דבר. אני קראתי למאפיין הראשון, אנחנו נלך בעקבות המאפיינים של אבותינו ואמותינו בנושא הזוגיות, אני קראתי למאפיין הראשון שכינה ביניהם, או דבר שהיינו היום מכנים אותו סינרגיה. מה זה סינרגיה? שאחד ועוד אחד זה יותר משתיים, ואצלם אחד ועוד אחד יוצר קדושה, יוצר שכינה, יוצר איזושהי שותפות בין אברהם לשרה. ולפני השיעור הלכתי ככה לפסוקים הקודמים, ועל כל הרצף של השנים של אברהם ושרה ביחד, ניסיתי למצוא את כל האזכורים שלו ושלה, ולנסות לראות אם אנחנו יכולים לראות מהם ככה איזה משהו מעניין. כידוע, התורה לא מבזבזת מילים, אז בואו נראה, אין כאן פרט מיותר, בואו נראה איך התורה תמיד מתייחסת אל שניהם, ונבין מה זה שכינה ביניהם. אז אזכור, זה כמעט כל האזכורים של שרה. שם אשת אברהם שרי. עוד לפני שהם אברהם ושרה, היא כבר אשת אברהם שרי. ויקח אברהם את שרי אשתו. ויאמר אל שרי אשתו. ושרי אשת אברהם לא ילדה לו. ותיקח שרי אשת אברהם. ויאמר אלוקים אל אברהם, שרי אשתך לא תיקרא את שמה שרי, כי שרה שמה. כן? שרי אשתך. ויאמר אלוקים, אבל שרה אשתך יולדת לך בן, וקראת את שמו יצחק, והקמותי את בריתי איתו לברית עולם לזרוע אחריו. ויאמר אברהם אל שרה אשתו, פה השמות הם כבר מתוקנים, ויאמר אלוקים אל אברהם, אל ירא בעיניך על הנער ועל המתך, כל אשר תאמר אליך שרה, שמה בקולה. היא תמיד שרה אשתו, היא לא שרה לבד והיא לא אשתו לבד, והם תמיד ביחד, גם בדיבור ביניהם, באיך שהם פונים אחד לשני, גם באיך שהקדוש ברוך הוא מדבר עליהם, גם באיך שהתורה כותבת עליהם, ואחרי כל זה באמת הפרשה סוגרת את הפרק הזה בחיים המשותפים, ויהיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים שני חיי שרה, ותמות שרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען, ואז אנחנו מבינים על כל מה שעברנו ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. הרב שבתאי סבתו, יש לו סדרת ספרים נפלאה על החומשים, אומר לנו שקורה פה דבר מעניין. אברהם מפסיק לשמוע נבואות כששרה נפטרת. הקדוש ברוך הוא לא מתגלה יותר לאברהם. והוא כותב, מן הראוי לשים לב, כן, לתופעה הבאה, לאחר מותה אין יותר שום הופעה נבואית לאברהם, והתגלות השם לאברהם שהייתה כאילו תדירה, זה היה, מה זאת אומרת? כמה פעמים, קשה לספור, כמה פעמים הקדוש ברוך הוא נגלה, נראה, מדבר איתו, אברהם עונה, כל כך הרבה דברים הם עברו, זה נעלם. הוא משווה את זה, הרב סבתו, ליעקב אבינו, שמהרגע שיוסף טרוף טורף, או נעלם, או נזרק לבור, עד ששוב אמרו לו שעוד יוסף חי, לא הייתה ליעקב התגלות נבואית, לא שרתה עליו השכינה. מה קרה? למה אברהם לא יכול לקבל עכשיו התגלות? למה יעקב לא קיבל באותה תקופה שום קשר אישי עם הקדוש ברוך הוא? ופה אחד הכללים הכי מפורסמים ביחס להשגות רוחניות, מפנה אותנו הרב סבתו אל מסכת שבת. גם אם אנחנו לא נביאים, כן, ולא בני נביאים עדיין, זה אומר לנו הרבה. אין שכינה שורה, לא מתוך עצבות, אלא מתוך שמחה של מצווה. אם אברהם הוא במצב של לספוד לשרה ולבכותה, הוא אבל, והאבל הזה מתמשך, זה לא נגמר בהלוויה, השכינה לא יכולה לחול כי אין שמחה. אם אין שמחה, בעצם אין קדושה. ובהקשר הזה, מפנה אותנו הרב סבתו לעוד משפט, עוד יותר מפליא ועוד יותר מפתיע בקשר הזה בין שניהם. היה אברהם, זה מתוך המדרש, מדרש שמות רבה, היה אברהם תפל לשרה בנביאות. איך זה יכול להיות? עם כל הכבוד, אברהם שומע הרבה יותר נבואות, הוא כאילו המוביל. ושרה, בסדר, עזר כנגדו, אשת חיל, הכל בסדר, אבל איך אפשר להגיד שאברהם הוא תפל לשרה בנביאות? ואומרים פרשננו, נכון שהוא בפרונט, אבל העניין הוא לא כמות הנבואות, העניין הוא האיכות. שרה מבינה טוב יותר את המהלך, את הבשורה הגדולה שמתחילה כאן,
את מה שהם מובילים. אנחנו רואים את זה היטב ביחס ליצחק ולישמעאל. היא מבינה היטב שאי אפשר כנראה לרשת ביחד, צריך להכריע בין השניים. קולטת מה ההבדל בין ישמעאל המצחק לבין יצחק, שצחוק אמיתי. ומסביר הרב סבתו, במותה של שרה נעלם האיזון. הם מבינים יחד את דבר השם, אברהם תפל לה בנביאות. אם נעלם האיזון שמבטיח את הבנת דבר השם עד סופו, ההתגלות לאברהם פוסקת. התובנה הראשונה, ושוב, אנחנו לא אברהם ושרה, ואנחנו לומדים מהם, אנחנו מגלים שאחד ועוד אחד זה יותר משתיים, יש שכינה ביניהם, אבל גם שתיים פחות אחד לא משאיר אחד. כלומר, יש פה איזה שלמות של יש לזוג הזה, יש להם איזה תפקיד. אנחנו כל כך הרבה שומעים שיח של שוביניזם, כלומר, גבר, האישה פחות שווה, או של פמיניזם, פמיניזם לפעמים עיוור, רדיקלי, לא, אני צריכה להיות בדיוק כמוך, שוויון מוחלט, אני צריכה, אם אני לא מפקדת טנק בדיוק כמוך, אני לא שווה. אנחנו רואים פה שאיך לכל אחד יש תפקיד, ושרה יכולה להיות גם, שוב, מעליו בנביאות, אבל איך יש כאן איזה שלמות, איזה שכינה ביניהם. מאוד שיח קצת אחר, אני חושבת שהפרשה מביאה לנו, והאלשך הקדוש, רבי משה אלשך, אומר לנו במשפט אחד, והוא עוד מרחיב על זה, אנחנו לא במסגרת הזאת, אבל זה מאוד מעניין, אומר לנו שוב, יש להם איזה משימת חיים לזוג הזה, אך הנה ידענו מחכמי האמת, כי אברהם ושרה באו לתקן את אשר עיוותו אדם וחווה. אדם וחווה הזוג הראשון קלקל, וואו, איזה קלקול, כן, מהגירוש מגן עדן, ואז רצח בין הילדים שלהם, איזה תיקון, הזוג הראשון, הזוג היהודי הראשון, העברי הראשון של אברהם ושרה, צריך לתקן את הקלקול של אותו זוג. ממש, הוא מסביר שם בהמשך, על שך הקדוש בצורה מאוד יפה, כל דבר ודבר. הם חטאו ביניהם בחוסר הכרת טובה, האישה אשר נתת עימדי, הם להפך, בהכרת הטוב, בהכנסת אורחים, בחסד. היחס לאוכל אצלם עם העץ, והיחס לאוכל אצל אברהם, הוא רק מאכיל את כולם, וכולי וכולי. הרבה מאוד דוגמאות, בהבדלים הגדולים, בין שני, בני הזוג האלה. יש כאן משימה משותפת, יש משפט מאוד יפה של אנטואן דה סנט אקזופרי, המחבר של הנסיך הקטן, המשפט לא מופיע בנסיך הקטן, במקום אחר הוא אמר את זה, הוא אמר פעם שרומנטיקה זה לא שני בני זוג שמסתכלים אחד לשני בעיניים, זה שני בני זוג שמסתכלים יחד לעבר יעד משותף. יש להם איזה קדושה, שכינה, חזון, כיוון משותף שהם הולכים אליו. זה מאפיין ראשון שאנחנו למדים על הזוגיות של אברהם ושרה ועל זוגיות בכלל. מכאן אי אפשר לדלג על הסיפור המפורסם של המסע ומתן על מערת המכפלה. לא נעמיק בו, כי אמרנו, אנחנו בעיקר מדברים על הסיטואציות הזוגיות בפרשה, אבל באמת אנחנו רואים כאן תביעה של אברהם אבינו לקושן, לרכישה, קשר בתרבות, בוא נגיד, הלא מחייבת של המסע ומתן המזרח תיכוני, כן? וגם אפשר להגיד בתרבות של הנבדים, אבותינו ואמותינו היו יושבי אוהלים, אוהל זה דבר שנפתח ונסגר, נפתח, אופ, פה, לשם, הולכים. רגע, אבל אברהם פעם ראשונה קונה אחוזת קבר, דווקא קבר זה דבר נצחי, את זה לא מטלטלים כל כך מהר. הוא פעם ראשונה קונה מקום, יש כאן אחיזה עולמית בקרקע, וגם כאן זה הכל בשביל אותו קשר עם שרה, ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו אל מערת שדה המכפלה על פני ממרא היא חברון בארץ כנען. שוב היא שרה אשתו, בפעם האחרונה היא מופיעה כאן כשרה אשתו, ו... הסיפור הזה פותח לנו את המעגל של הפרשה. אנחנו נסגור את המעגל הזה בסוף, אבל צריך להתקדם. ואברהם, כאן מספרת לנו התורה, זה קצת נשמע מודרני, אם אני אגיד לכם שהמאפיין השני שאני רוצה לדבר עליו בזוגיות המופלאה של אברהם ושרה, זה ניצול זמן. מה ניצול זמן? הם היו אנשי חסד ואמת ואמונה ותורה. מה זה ניצול זמן? זה נשמע כזה קואוצ'רי, זה נשמע מודרני. מעניין, זה לא אני, זה התורה. התורה מקדישה לכל אחד מהם פסוק אחר, כדי להגיד לנו שהם ניצלו את זמנם בצורה מיוחדת, שהם התייחסו אחרת לזמנים. התורה כאילו מתאמצת, היא משנה את הנוסח המקובל, כדי לרמוז לנו שאברהם ושרה היו מיוחדים גם ביחס שלהם לזמן. הבן איש חי כותב שהתורה ממש מדגישה שגם בכמות וגם באיכות, היחס שלהם לזמן היה יחס אחר. אז קודם כל, פתיחת הפרשה, אני בטוחה שלרבים פה זה כבר צלצל באופן מוכר כבר כשהתחלנו. הפסוק הראשון, הוא בנוי מוזר, למה ככה מציגים את השנים שלה? אי אפשר להגיד, שרה הייתה בת 127 ונפטרה.
ויהיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. רומזים לנו ש-127 שנים האלה התנהלו, לא כמו שאנחנו מדמיינים סתם רצף של 127 שנים. אומר אור החיים הקדוש, כי הצדיקים מחיים ימיהם. כל יום בחיים של שרה נוצל, ואומרים לנו בגיל 100 היא התנהגה כמו בגיל 20, בגיל 20 כמו בגיל 7. אומרים, אם זה היה לרעננות, או לזה שהייתה נקייה מחטא, בגיל 127 הייתה כמו ילדה בת 7, אם זה להתחדשות, כל אחד, כל פרשן מסביר, אבל היא הייתה צעירה, הרי זקנה זה לא עניין ביולוגי, זה גם עניין נפשי. אני מכירה הרבה מאוד צעירים, זקנים, ואני מכירה הרבה מאוד זקנים, צעירים. שרה הייתה ודאי זקנה, צעירה, בגיל 127, והיום בצהריים, נפטר, הלך לעולמו, הרב דוב יפה, זכר צדיק לברכה, ממש בשעה הזאת מתקיימת הלווייתו בצפון, בכפר חסידים, אלפים מהתלמידים והבוגרים שלו נמצאים שם, ממש עכשיו שמעתי שמתקיימים ההספדים. והרב דוב יפה היה, הוא כונה זקן המשגיחים, זה נצר לדורות הקודמים של עולם התורה, של תנועת המוסר, שעוד זכה ללמוד באמת מהגדולים בדור הקודם, לא רק בגיל שלו, שוב, הוא נפטר בן 89, אבל גם בגלל באמת האיכות. ויש לו ספר שנקרא לעובדך באמת, לפי על פרשיות השבוע, וגם הבנתי שגם על המועדים. ופתחתי אותו היום אחר הצהריים, כששמעתי שהוא נפטר. לא פתחתי את הספר, פתחתי אותו באוצר החוכמה, למי שמכיר זה מאגר תורני ממוחשב באמת באמת מצוין. ואתה כותב יפה ומקבל את כל ספריו של המנוח, וככה התחלתי לצלול, אבל מהר מאוד, איך שאתה פותח על פרשת חיי שרה, פרשה שלנו, הוא כותב בדיוק על הנקודה הזאת, ככה הוא פותח את ההסבר שלו, והוא אומר, חיי שרה זה שליטה עצמית. שרה, הוא אומר, זה מלשון שררה. היא הייתה שוררת, כלומר שולטת, כלומר מנהיגה של הזמן שלה, ולא הזמן מנהיג אותה, לא הזמן שולט בה, אלא היא מנהלת את זה. והוא אומר, הוא מעלה רעיון יפה, הרב יפה, בתחילת ספר בראשית אנחנו מצווים לשלוט על בעלי החיים. ויאמר אלוקים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו וירדו ודגת הים ובעוף השמיים ובהמה. אנחנו מצווים לרדות בחיות. הכוונה היא אומר לשלוט גם בבעל החיים שבתוכנו. גם בחייתיות שיש בתוכנו, לשלוט בתכונות, לשלוט בטבע. לא לזרום, כן, היום זה הכי מגניב לזרום. למה לזרום? אני רוצה לצמוח. אני רוצה לשלוט בתכונות שלי, להשתפר, לא להיגרר. וזאת שרה. מהסיפורים שככה התחלתי לשמוע על הרב יפה, ודאי גם הוא היה אדם כזה, אדם של תנועת המוסר, של גדלות, של שליטה עצמית. וככה התורה מדגישה לנו את היחס המיוחד של שרה לזמן. עכשיו, בעודי חושבת על זה, פתאום אני אומרת, רגע, אבל גם על אברהם, התורה ממש משתדלת להתייחס למושג הזמן באופן אחר. מיד אחרי הקבורה של שרה, מתואר לנו אברהם ככה. ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. מה זה בא בימים? מה זה אומר? בא בימים. אנחנו כבר משתמשים בזה בתור קשיש, זקן, אדם בא בימים כזה. אומרים לנו מפרשנו, אני ראיתי את זה בשיחה של הרב מלובביץ', אבל זה בהרבה מקומות. בא בימים, מי שיכול לבוא עם כל ימי חייו, להצביע על כל אחד ואחד מהם ולומר, הנה, היום, יום רביעי בגיל 26 וחצי, לא התבזבז. זה מלא בתוכן, זה מלא במשמעות. עשיתי משהו, התקדמתי, נכון, אני זקן, אבל אני בא בימים, אני בא לעולם הבא, כל יום ויום ניצלתי. שוב, נשמע נורא מודרני, אבל בעצם, לפני אלפי שנים התורה אומרת, תנצל את הזמן שלך, וזה קשור גם להתאמה לזוגיות ביניהם, לאיך בונים בית וחיים וכולי. ובהקשר הזה, ואני אומרת שוב, אנחנו מדברים ברמות מאוד מאוד גבוהות, לא סתם של אנשים, אפילו של מלאכים. בשבוע שעבר, זה רעיון של הרב ירוחם לייבוביץ' ממיר, בשבוע שעבר תיארנו שלושה מלאכים שאברהם אבינו פוגש, מכניס אורחים. זוכרים, גם אם לא הייתם פה את הסיפור, אתם זוכרים מגן שולה, לא יודעת, אצלי זה הגנבה, אבל תמיד בדרך כלל זה שולה. אבל הסיפור מוכר, אברהם רודף אחרי המלאכים, והרב ירוחם לייבוביץ' ממיר שואל שאלה, למה נאמר, כשנאמר במקורותינו, אם הרב דומה למלאך, יבקש תורה מפיו. זה ציטוט מופיע אצל חז"ל. אתה רוצה לחפש אדם בעל שיעור קומה, להתייעץ איתו, לשמוע ממנו, תבקש אדם דומה למלאך. האם מישהו פה ראה מלאך? מאיפה לי לדעת אם הוא דומה למלאך? בשביל זה אני צריכה לראות מלאך ולהגיד שהם דומים. אנחנו לא מכירים מלאכים. אנחנו יודעים על מלאכים, דבר אחד, אומר לנו רבי ירוחם, דבר אחד אנחנו יודעים על מלאכים, מהמפגש של אברהם אבינו. כל אחד מהם בא למשימה אחרת. אתם זוכרים אחד בא
לרפא, הילדים שלי יודעים את זה בעל פה, בואו נראה אם גם אני, כי שאלתי אותם בדף קשר בשבת. אחד בא לרפא את אברהם, מהברית מילה, אחד בא להפוך את סדום, יפה, להפוך את סדום, זה כתוב לי בדפים, אני רגע רוצה לא להסתכל, אחד בא לרפא את שרה, אחד בא לבשר לשרה על הלידה, נכון? מטרות, שלוש משימות. אחד ירפא את אברהם מהברית מילה, אחד יבשר לשרה שיוולד ליצחק, ואחד הולך להפוך את סדום. למה צריך שלושה? רש"י מסביר שם, אין מלאך אחד עושה שתי שליחויות. אנחנו ממשיכים לחפש רב שדומה למלאך, אנחנו עושים בני אדם שדומים למלאכים. אתה רוצה מלאך? תחפש בן אדם מרוכז. תחפש בן אדם שלא עושה שתי שליחויות. לבן אדם יש משימה. וזה, אגב, המשימות מתחלפות אצל המלאכים. פעם הוא יכול ללכת לדברים אחרים, אנחנו יודעים אצל שמשון שהופיעו, כל פעם יעקב פגש מלאך שמשתנה לו, כל פעם יכול להיות משימה אחרת. אבל כשאתה נשלח למשימה מסוימת, כשאתה עושה משהו, אתה עושה אותו. אם אתה עכשיו עושה חסד, אתה עכשיו עושה חסד. רבי ירוחם ממיר כותב את זה ככה. שמתי לכם את זה בדף המקורות, אני חושבת שזה משפט יפה. מלאך, כן? כדי לבשר את שרה, צריך את כל המלאך. כדי לרפא את אברהם, צריך את כל המלאך. וכך בכל מעשה ומעשה, צריך האדם להיות כולו שם. עכשיו בואו נדבר בכנות. כן, רבי ירוחם אומר שם בהמשך, שבן אדם צריך לשאול את עצמו, מדי פעם לעצור באמצע היום ולשאול את עצמו, שאלה מאוד פשוטה. מה אתה עושה עכשיו? כל פעם שניסיתי את זה על עצמי השבוע, התשובה הייתה, אני בוואטסאפ, בורחת ממה שאני באמת צריכה לעשות, נכון? אבל גם מה שצריך לעשות, יכול להיות איזה חמש משימות מקבילות, שאתה טיפה מתקדם בזה, ולא בדיוק עושה בזה, ואתה בממתינה על זה, ופתוח הקובץ על זה, ואתה גם עם הבן אדם הזה, ואתה כל הזמן עושה מיליון דברים, אתה לא עושה כלום. בן אדם צריך לדעת מה הוא עושה עכשיו, ולהיות מרוכז במשימה שלו. אתה לא יכול גם לרפא את אברהם, וגם להיות עם הילד שלך, וגם לשטוף כלים, וכולי וכולי וכולי. נורא קשה להתרכז. ומעניין שהתורה אומרת לנו את זה מזמן, שאדם גדול זה אדם מדויק, מנצל את הזמן ויודע מה הוא עושה בכל זמן, וזה תכונות שמאפיינות גם את אברהם וגם את שרה יחדיו. מתחיל כאן כרגע, ואנחנו ממשיכים רק עם הזוגיות, אבל השיחה בין אברהם לבין העבד היא מאוד מעניינת. מתחיל כאן כרגע בעצם החיפוש של אברהם אחרי הדור הבא, בעצם שרה נפטרת, אברהם כבר זקן, בא בימים, מי ימשיך? בלי המשך, אברהם הופך לאפיזודה חד פעמית. עם המשך, הוא הופך לאברהם אבינו, אבי המאמינים עד היום הזה. כלומר, צריך המשך, זה הדבר הכי קריטי כרגע. אברהם, בשיא הרצינות, מתייחס כמובן למשימה, קורא לאליעזר עבדו, ומשביע אותו, שהוא יביא לו רק אישה, לא מכאן מבנות הכנענים, מהמשפחה שלו. אם אנחנו זוכרים את הלך לך מארצך, ממולדתך, הוא עכשיו מחזיר אותו עוד פעם, לך אל ארצי, אל מולדתי, תחפש לי מישהי משם מהמשפחה, ליצחק. תנאי ראשון, לא להתבוללות. אני לא מוכן שיצחק יתבולל. תנאי שני, לא לירידה מהארץ. אני לא מוכן שיצחק ילך לשם. אם היא לא תובל לבוא, אם היא לא תסכים לבוא לפה, זה מבוטל. יצחק לא יורד מארץ ישראל, דור אחד אחרי לך לך. תנאים שעדיין, כמה זה חשוב, התבוללות, ירידה מהארץ. כמה עד היום זה בעצם הדילמות שמעסיקות אותנו. העבד, אליעזר, שהוא בפני עצמו דמות מדהימה, אפשר רק, גם ממנו אפשר ללמוד פה הרבה, לא רק מהאבות והאימהות, קובע מבחן, סוג של טסט, סוג של אודישן בעצם, אפשר לפרש האם מותר או אסור, כי אפשר לקרוא את הפרשה הזאת, ואם זה מסוכן לעשות העתק הדבק. הוא אומר, הנערה שתיתן לי גמלי, לשתות ותשקה גם את הגמלים וכולי, זאת הבחורה שראויה. אבל זה לא בדיוק, צריך, באמת אפשר להעמיק בזה, למה הוא עושה את זה ואנחנו לא עושים את זה. זה לא, כן, לצאת לדייט, ואם הוא ישים לב שהמוזיקה רועשת ויגיד למלצר להנמיך, אז הוא השידוך שלי. או אם הוא ישים לב שהמזגן חזק והוא יגיד להחליש, לא, אנחנו לא משחקים משחקים כאלה, זה עניינים מאוד עמוקים. אבל כן כדאי להסתכל באודישן הזה, כן, בטסט של אליעזר, מה הוא בודק. מה הוא מחפש כשהוא במרכאות מלהק את האמא הבאה, והופך איזה רבקה אחת, כן, לרבקה אימנו, מה הופך אותה? מה ההבדל בין עוד אחת שהייתה ממשיכה לחיות שם עם לבן, משפחה של רמאים, לבין רבקה אימנו? דבר אחד בלבד הופך אותה, המילה גם. ואנחנו נתעכב עכשיו, זה המאפיין השלישי המאוד מאוד חשוב בזוגיות. כל מה שאני אומרת פה על זוגיות,
הוא נפלא ליחסים בכלל עם הזולת, כן? הורים, ילדים, בייביסיטריות, כל מערכות היחסים שסביבכם, כל מה שדיברנו עליו רלוונטי גם שם. אבל אליעזר רוצה לשמוע את המילה גם, הוא רוצה חסד. מה זאת אומרת? אני מניחה שרובנו, אם מבקשים איתנו משהו, עושים. יאללה, בסדר, אני עושה. אני סותם את החור הזה, נו, הוא ביקש. אני עושה וי. אם איזה אני מבקש ברחוב איזה זה, אני שם איזה שקל. בסדר, לזה קוראים דרך ארץ. בן אדם מתנהג בסדר. אבל חסד זה רמה אחרת, זה נדיבות, זה שפע, מעבר למה שביקשו. אל תשמע רק מה שביקשו, תשמע גם מה שלא ביקשו, ותעשה בלארג'יות, תעשה מעל ומעבר. המבחן של אליעזר, הוא מגיע שם לבאר, ומבקש קצת מים. בואו נראה מה הוא מבקש, מה הוא מקבל. והכי קל להגיד, טוב, גמלים, באר, פסה. אז היום זה לא גמלים ולא באר, אבל המנגנון הוא 100% רלוונטי לכל התנהלות פה בחוץ, במעלית ובכיבוד ובכביש ובכל מקום, כן? והיה רוצה עבד לקראתה. והיא אומר, אגמיינינה מעט מים מקדך. זה מה שהוא מבקש. ותאמר, שתי אדוני, ותמהר, ותורד קדה על ידה, ותשקהו, ותחל להשקותו, ותאמר, גם. גם לגמליך אשאב, עד אם כאילו לשתות. ותמהר, ותער קדה אל השוקת, ותר עוצעוד אל הבאר לשאוב, ותשאב לכל גמליו. מנגנון שוב, ביקש קצת, קיבל מעל ומעבר. מאיפה הוא מכיר את זה, אליעזר? ראינו פה, ותמהר, ותמהר, ותרוץ, כן, מעל ומעבר למצופה. מאיפה זה מצלצל לנו מוכר, כן? שוב, מהגן, או ממי שקראת הפרשה בשבועות האחרונים. מה זאת אומרת? זה פשוט מושלם, זה פשוט בדיוק מה שהוא רואה, מה שהוא רואה עכשיו לנגד עיניו, עושה לו כזה פלשבק כזה, של מה שהוא ראה רק לפני ממש זמן קצר, באוהל של אברהם. כן? אותם מילים, וירוץ לקראתם. לא נקרא עכשיו את כל התיאור, אבל ככה אברהם רץ אחרי אותם שלושה, גם וגם, בכלל הם לא באו אליך, אתה בא אליהם, אם נמצאתי חן, אל נתעבור, יוקח נמיים, רחת צורג לכם, תשענו תחת העץ, וכולי וכולי, וימהר, וירוץ, וכולי. נכון? כמה שיותר לתת. אומר לעצמו אליעזר, בינגו, יש לנו פיצוח, כן? אני רואה כאן וכאן, בתים מתאימים, רבקה, התקבלת, נכנסת לעם הזה. הרב מיכי יוספי, שמעתי אותו ברדיו, אומר שבזוגיות, שוב, בכלל ביחסים עם הזולת, בפרט בזוגיות, היכולת לשמוע מצוקה קטנה ולהבין שיש כאן יותר היא דבר מאוד חשוב. מישהו משתף לך משהו, משתף איתך, הוא לפעמים באמת מגלה טפח, מכסה טפחיים, הוא כאילו, הוא בוחן אותך, הוא זורק איזה חכה, הוא כאילו, הוא לא חושף את הכל. מישהו שיתף אותך באיזה חלל שיש פה, באיזה וקום, באיזה מצוקה, באיזה חוסר, אל תסתום רק את הרובד הנגלה, וי, המשכנו. תחשוב יצירתית, תפתח את הראש, כן? כמו שרבקה עושה, רגע, הוא מבקש קצת מים, גם הגמלים צריכים. כמה שיותר לעזור לו, כמה שיותר לחזור לשגרת חיינו, וי ולחזור לשגרת חיינו, כי המצוקה שלו היא בעצם הופכת להיות שגרת חיינו. הכותרת הראשית בחיים של רבקה עכשיו זה העובדה שהוא קצת צמא, אז בואו נחשוב איך להיטיב איתו כמה שיותר. עכשיו, הסיטואציה הזאת היא מאוד מפורסמת בגלל ששוב, הגנים משפיעים על כולנו, הגמלים, הבאר, אליעזר. מופיעה פה בהמשך עוד סיטואציה שהיא ממש מדהימה באותה מידה. הוא אומר לה בתמיית, והוא אומר בתמיית, הגידי נלי, היש בית אביך מקום לנו ללין. עוד פעם הוא מבקש משהו קטן, פשוט אי אפשר לצייר את זה בציורים לצביעה, אבל חשוב שנשים לב גם לפסוקים האלה המאוד מכריעים. והוא אומר בתמיית, הגידי נלי, היש בית אביך מקום לנו ללין. ותאמר אליו, בת בתואל אנוכי בן מילכה אשר ילדה לנחור. ותאמר אליו, גם תבן, גם מספור, רב אימנו, גם מקום ללון. כלומר, ביקש מקום לישון, תביא את הגמלים, תבן, מספור, תקבלו גם אוכל. עוד הפעם, זו אותה חשיבה נדיבה של שפע. ויקוד האיש, כן, והוא אומר, העבד אומר, ברוך השם, אלוקי אדוני אברהם, אשר לא עזב, חסדו. מילת המפתח פה היא חסד, והיא חופפת על כל הפרשה, חסד אנושי וגם חסד אלוקי. זה חסד, מה שאנחנו רואים פה. בני האדם נהוגים בחסד, והקדוש ברוך הוא בחסדו בעצם משדך את השידוך הזה, מעורב מאוד בכל שידוך, כן? מאז ועד היום הוא השדכן, ומכאן אליעזר מגיע לבית של לבן. עכשיו, מצד אחד, אני רוצה להעיר פה איזו הערה אישית, כן? ביוגרפית, בחיים שלי. יש כאן פרשה שהיא מרתקת.
אליעזר מגיע לבית של אברהם, לבית של לבן, סליחה, וצריך לתפור את השידוך הזה. הוא עושה את זה בגאונות. יש את מה שאברהם אומר לאליעזר, יש את מה שאליעזר אומר לרבקה, יש את מה שאליעזר אומר למשפחה. נכון? איתה הוא מדבר חסד, איתה הוא מדבר כסף. אם כל אחד צריך לדבר את מה שמדליק, שככה עושה לו אור בעיניים. על הסיטואציה הזאת, יש מאמר מפורסם של פרופסור נחמה לייבוביץ', שנקרא יפה שיחתן של עבדי אבות. יש לנו פה בנות מיוד ב', אולי זה מוכר להם מהבגרות, אז סליחה אם אני עושה להם ככה לא משהו. אני בגיל בערך 14, המורה שלנו לתנ"ך בתיכון, לימדה אותנו את המאמר הזה, והיה לו טעם מר, טעם של מאמר שלומדים לבגרות או למבחן או ללא זוכרת מה בתנ"ך, ולא התחברתי. וזה מאמר שבעצם, אני זוכרת אותו כזה, נו בסדר, לא יודעת אם קראתי אותו או סיכומים או שככה, בסדר, עברנו איכשהו את הבחינה. מה מדהים? שנתיים אחר כך, אני פגשתי את נחמה לייבוביץ', לא אישית, אבל בספריה, והיא אחד האנשים שבאמת השפיעו עליי, באמת יותר מכל, ממש שינו את חיי, בטח בהקשר של יהדות ותורה, והיא הקסימה אותי, ועניינה אותי, וסקרנה אותי, וכולי וכולי וכולי. זאת אותה נחמה לייבוביץ', מהמבחן שנתיים קודם, עם המאמר המצחיק הזה, כל הכיתה שלנו הייתה יפה, שיחתם של עבדי אבות. זה מאמר שמסביר, השיחה של אליעזר, כמה זה גאוני, כל מה שהוא עושה שם. ואני שואלת את עצמי, מה קרה? נחמה היא אותה נחמה, אליעזר הוא ודאי אותה אליעזר. אז למה זה לא עניין אותי בכלל שנתיים קודם? יכולתי להכיר אותה שנתיים קודם, חבל. ולמה, מה, אולי כי זה היה למבחן, וזה היה בזה אווירה כזאת של חובה, כחומר כזה. אולי צריך תזמון מיוחד שהלב שלך יותר ייפתח, אולי אתה צריך יותר בגרות, הגיל הוא לא מספיק בשל, אני לא יודעת, אבל מאוד חבל לי על אותם שנים. בעצם המורה שלנו הביאה את נחמה לייבוביץ' לכיתה, רק לא רציתי לקבל. ואני זוכרת את זה, כל שנה, יפה שיחתם של עבדי אבות, נו, בתור כל אחד יש לו מהתיכון את הסריטות האלה, ופתאום אתה אומר, רגע, אבל זאת נחמה, זה כל החיים, זה מדהים. ובהקשר הזה, נעשה עכשיו כבוד לנחמה על הסיפור הזה, כי אם היא באמת מסתכלת באופן מרתק על הסיטואציה שקורית כאן, ואם צריך לתת טיפ, כן, אם מישהי רוצה להיות לא רבקה אימנו, אבל להיות ביתה של רבקה אימנו, אנחנו רוצים ללכת בדרכם של האבות והאימהות, אם אתם רוצים את זה בשתי שורות, את מה שנחמה אומרת, איך היא מסכמת את כל הסיפור, בשתי מילים, לא בשתי שורות, בשתי מילים, תהיו פריירים, תהיו פריירים. נכון, אומרים לך, לא, אני במרכז, והזכויות שלי, ואכול וחטוף וכולי, הפוך, תרפו, תהיו פריירים, זה הדבר הכי טוב שבן אדם יכול להיות. עכשיו נגיד את זה בשפה היפה של נחמה, יש לכם את זה גם בדף המקורות למי שרוצה, זה אחת הפסקאות באמת היפות שלה לדעתי, והיא אומרת כך, מסכמת את כל מה שקראנו עד עכשיו, לפני שנמשיך אל השידוך עצמו. אין דרכה של תורה להרבות בפרטי נוף, ריהוט, כלים, ושאר פרטי עשייה של חיי יום-יום. ואם תזכירם ותפרטם, הרי הוא לצורך חשוב. והנה נשים נלב לפרטים הבאים. התורה מספרת בפירוט מתמיה שעשרה גמלים, ולא פחות, היה מספר הגמלים אשר לקח אליעזר לדרך. התורה מציינת פעמיים שלא הייתה העין סמוכה לשוקת, ושלשם שאיבה היה צורך בעלייה ובירידה. שלוש פעמים מדגישה התורה שוב ושוב שהגמלים כולם שתו עד כלותם. נזכור שהגמל, איך קוראים לו? ספינת המדבר, אוגר מים לימים מספר, כן, הוא שותה בשביל כל המחסן. מה המשמעות הפירוט הזה? להודיעך שלא בריצה אחת אלא באר, ולא בשתיים ולא בשלוש נעשתה העבודה. אלא בהליכה הלוך וחזור, שוב ושוב עם הקד המלא. כל זאת נוכח עמידת האיש משתאה ומחריש, לא משתתף בעבודה שנעשית לעיניו. הפיקחים ואנשי המעשה בזמננו, כן? אנשים פרקטיים, אנשים ריאליים בימינו, חושבים שהנערה שתורחת שעות למען גמלים זרים, היא תמימה וטועה. אולי הם יבינו את רבקה בזכות המשפט המפורסם, כן? של עקביה בן מעללאל, זה אחד התנאים, משפט מדהים. מוטב לי להיקרא שותה כל ימי, ולא להיעשות שעה אחת רשע לפני המקום. שכל החיים יחשבו שאני שותה טמבל, פרייר, תמים, שהקדוש ברוך הוא לא יחשב אפילו שעה אחת שאני רשע. מוטב לי להיקרא שותה כל ימי, ולא להיעשות שעה אחת רשע לפני המקום. ונחמה מסכמת, רבקה לא עשתה חשבונות של מעשיות ופיקחות. היא נתנה מים לאדם ולחיה, ושותים אלה הם מקיימי העולם מאז ומתמיד. שנזכה להיות מהשוטים האלה, שהם מקיימים את העולם, או לפחות לזכור שהשוטים האלה הם לא שוטים, הם מקיימים את העולם. עד כה דיברנו
על שלושה דברים שהפרשה באמת ככה מחושפת אותנו, כמה הם חשובים בזוגיות. אחד, שכינה ביניהם, הקשר, הסינרגיה, החזון המשותף, יש לאן ללכת ביחד. נקודה שנייה, ושוב, אני אשמח אם מישהו יחכים אותי, למה זה כל כך חשוב, ניצול הזמן של אברהם ושל שרה, היחס לכל רגע ורגע, והעובדה שזה באמת מחבר ביניהם. נקודה שלישית, חסד, ודאי, האודישן של, של רבקה, המבחן הזה. מכאן אנחנו ממשיכים לקטע שאני קראתי לו, אין קיצורי דרך. העבד משכנע אותם, ועכשיו, אוקיי, בוא ניקח אותה. והם אומרים לו, ויאמרו, נקרא לנערה ונשאלה את פיה. מה זה ונשאלה את פיה? אומר לנו רשי, מכאן שאין מסיעים את האישה אלא מדעתה. בני הזוג צריכים להסכים לחתונה, לבדוק ולראות שזה מתאים שהולכים על זה. ותשימו לב, זה כאילו דברים נורא מינימליים, כאילו, מה, זה המזרח הקדום, התבוללות עד היום מטריד אותנו. אמרנו, ירידה מהארץ, בוודאי. שבני הזוג יכירו לפני כן, נו, באמת, 2017, זה רלוונטי? ובכן, הדברים האלה שכאילו אמורים להיות מאוד מובנים מאליהם, לא מובנים מאליהם, בעיקר לא כשצריך לבדר את ההמונים, ומי שהיה כאן בחודשים האחרונים, סיפרנו על זה לפני כמה חודשים, שהולכת להיות תוכנית, הולך להיות פורמט, שהולך להפגיש זוגות שלא הכירו אחד את השני קודם, וכאילו לחתן אותם במקום, ואז כאילו לבדוק ריאליטי מה קורה איתם. סיפרתי לכם על זה, מי שפה מביא, שומע את כל חדשות הברנג'ה מוקדם, אתם ידעתם לפני כולם שהולכת להיות כזאת תוכנית, כי פנו גם אליי, פנו פה, אני אגיד לכם שעכשיו יושבים באולם, אנשים שפנו אליהם לבוא לתוכנית הזאת, והם לא הסכימו כל הכבוד, אבל מחפשים, בטח זה מגניב, שחבר'ה צעירים יבואו לריאליטי הזה, אני יודעת שהיה קשה לגייס אנשים, זה מרתיע את הישראלים, ברוך השם זה מרתיע את הישראלים הרעיון, זה כאילו בשביל לבדר את ההמונים, אנחנו לא מכירים, שמים אותנו מתחת לחופה, ומאוד חיפשו רב, איש דת, גם זה לא מצאו מישהו שיעשה את זה על פי ההלכה היהודית, כי אי אפשר לעשות את זה על פי ההלכה היהודית, נקרא לנערה ונשאלה את פיה, אין משים את האישה אלא מדעתה, זה לא חתונה כדת משה וישראל, אבל הפורמט הוא פורמט, הוא רץ. וסיפרתי לכם פה, ואמרתי לכם שבאמת העולם לוקח מושגים, כאילו שהם חשובים, אבל מתעסק בהם בצורה פשוט הפוכה, פשוט מעוותת, ואני עדיין לא ראיתי את התוכנית הזאת, לא זכיתי לצפות בה, אבל זכיתי לקרוא עליה ביקורת מאוד, מאוד יפה. כתב אותה הסופר יאיר אגמון, וממש זה עורר בי איזה נקודה, למה זה, הרי יש, באמת, תגידי, זה מה שמע, יש ריאליטים פי מיליון יותר גרועים, מה את רוצה? בכל זאת אני חושבת שהוא נגע פה באיזה נקודה, ואני רוצה להקריא את הקטע שהוא כתב, נקצר קצת את הטקסט, אבל הוא, בדעתי הוא נגע פה באיזה נקודה עמוקה. הוא כותב, יש לי עצבות משונה בגרון. אני מנסה להסביר לעצמי למה. היה רגע אחד בתוכנית שבו אמא של החתן, שקיבלה את הבשורה שבנה האהוב מתחתן עוד שלושה ימים עם בחורה שהוא לא פגש מעולם, הסתכלה עליו במין מבט עצוב ומשונה. ירקינה ראש ובלעה רוק וחנקה צער. ואני שמח שהאורחים של התוכנית הכניסו את הרגע הזה כי הוא רגע חשוב. הוא רגע שמדייק את הרגע שבו הריאליטי של הטלוויזיה משפיל את הריאליטי שבמציאות. תוכניות ריאליטי בעצם מאפשרות קיצורי דרך. זה הקלף שלהם. אנשים נחשפים ומתבזים כדי לעלות למעלה מהר בלי עבודה קשה. זה מפתה. תשיר קצת ורוץ לאירוויזיון. תשרוד על האי, תקבל מיליון שקל. תיכנס לבית, תהיה מפורסם. אבל כאן התנועה של המשתתפים, כיוון שזו חתונה, אמורה להיות פנימית ולא חיצונית. המשתתפים פה לא רוצים קמפיין חדש, לא רוצים מיליון שקל, לא רוצים למלא את קיסריה בהופעות. להפך, הם רוצים למצוא אהבה, להיכנס בברית הזוגיות, לבנות כן. ואת הדבר הזה בונים בשקט, פנימה. וזאת הנקודה שמעיקה עליי הפעם. קיצור הדרך הזה החוצה. תהליך שכל מהותו צניעות מתרחש בפריים טיים, בשעשועון. המשחק הופך לאירוע אגום מאוד. זה לא משנה בכמה מילים יפות, ההפקה תעטוף את מה שקורה שם, כן? ניסוי חברתי עלק. המבט העצוב של האמא של החתן הוא הסיפור האמיתי. זה מבט של אמא חכמה, שיודעת שהאהבה בונים בשקט, לא מול כולם. זה מבט של אמא שאוהבת את הבן שלה. זה מבט של אישה טובת לב, שנמאס לה מתרבות של קיצורי דרך, ובצדק, לכולנו כבר נמאס. אמרתי לעצמי, איזה יופי, הוא ממש עזר לי להבין מה ביאס אותי במיוחד, כאילו בפורמט הזה, דווקא על נושא כזה, כאילו באמת הקיצור דרך הזה,
אם כבר בואו נעדכן אתכם בחדשות הבאות בתעשייה, בימים האלה באמת צלצלה אליי מפיקה, ואמרה שאני אחזור אליה, כי היא מציעה לכל מיני אנשים להצטרף לריאליטי חדש של צופית גרנט, שקוראים לו עוד 30 שנה. אמרתי, מה עכשיו, מה עוד לא הומצא? לוקחים אנשים, מציעה להצטרף, לוקחים אנשים, שלחה לי דוגמאות, זה נראה מבהיל, מאפרים אותם, איך הם יראו עוד 30, 40 שנה, ועושים איתם סיבוב בתחנות חייהם, משהו מאוד מאוד, כאילו מזכינים אותך, קיצורי דרך, מזכינים אותך בטרם עת. ואמרתי לה, זה לא בדיוק נראה לי וכולי, מה אכפת לך, אנחנו לוקחים אותך, מחארים אותך, ורואים איך את מגיבה. אמרתי לה, מתוקה, עשו לי את זה השבוע בארץ נהדרת. אבל מצד שני, באמת, אני חושבת שהריאליטי, אנחנו צריכים להבין, נוגעים בזקנה, נוגעים בזקנה, אבל עקום, הרי אפשר המון לדבר על מה זה זקנה. בפרשה הזאת הזקנה נבראת, דרך אגב. אומרים שאברהם היה דומה ליצחק, ולא הבדילו ביניהם, אז הזקינו את אברהם. אפשר לדבר על זקנה באמת, אפשר לדבר על זוגיות או-הו באמת, אבל כאילו נוגעים פה בסוגיות הכי הכי רגישות בחיים, אבל קצת על העוקם. אז טוב, דיברנו על זה שצריך לשאול את הנערה, לשאול את פיה וכו', אבל יש גם צד שני. לפעמים, אני לא רוצה להשתמש להגיד צריך קיצורי דרך, כי דיברנו עכשיו נגד קיצורי דרך, לפעמים צריך לחתוך. לפעמים צריך להחליט, לפעמים צריך להכריע, לפעמים צריך להשתמש במילה אחת. שימו לב שכמו המילה גם, גם כאן יש מילה אחת שמאפיינת מאוד את המשך בעצם הבנייה של הבית החדש בישראל. אנחנו חייבים לבנות, כי שרה כבר נפטרה, אברהם זקן, חייבים להתקדם. והמילה הזאת היא פשוט המילה אלך. ויקראו לרבקה, ויאמרו אליה, התלכי עם האיש הזה, ותומר אלך. רבקה הולכת על זה. זאת מילת מפתח בשידוך, בסוף צריך ללכת על זה, לפעמים, כן? לעצום עיניים, להרגיע את השדים שיש לך בפנים ואת כל הסימני שאלה, כן? לא עם כל כולך חרטות וסימני שאלה, אבל בסוף ההחלטה לקפוץ למים היא לא תמיד הכי ריאלית, היא לא על 100% בדיקות, לא תמיד תוכל לדעת את זה ב-100%, ואתה רוצה להגיד, אלך. אחת הבעיות שאנחנו מציגים תפיסה של קופידון ופרחים ופרפרים וכולי, זה שלא מדברים על הסימני שאלה באמת שיש בפנים, לא תמיד יש סימן קריאה, ובן אדם לא תמיד בטוח ב-100%, יש לו סימני שאלה, והוא אומר, אלך. הרבנית ימי מזרחי, יש לה ספר גם נפלא על, על פרשות השבוע, יצא בינתיים רק על בראשית ושמות לצערי, אני מאוד מקווה שיצא למי ויקרא והלאה, שנוכל להביא את הדברים, אבל בספר המקסים שלה על הפרשות, היא כותבת כך, רבקה משיבה במילה אחת, אלך. תשובתה הנחרצת בולטת שבעתיים נוכח החרדה הגדולה של הרווקות בנות ימינו. איך לא אתאה? החרדה הזו גורמת כל כך הרבה עיכובים וטעויות. כמה קל היה פעם וכמה קשה היום לומר אלך. בחרתי, החלטתי, זהו. יצא לי לדבר עם רווק מבוגר שגם מרצה על זה ומדבר על זה, והוא אמר שהמילה הזאת, האלך הזה, זה לא רק רבקה אומרת, כן? גם יצחק צריך לומר, גם שני בני הזוג צריכים להגיד אלך, הוא אמר שמתישהו אמר לעצמו, איך אני אדע, איך אני אדע? ואז חבר טוב אמר לו, אתה לא תדע, אתה לא הבבא סאלי, אתה תדע עוד 60 שנה כשתסתכל אחורה, את אל תחפש איזו ודאות מוחלטת, כמובן, התאמה, שמחה, רצון וכו', אבל אתה צריך להגיד לך, בחרתי, החלטתי, תגיד לעצמך, והוא תיאר איך רגע אחרי שבירת הכוס ירדה עליו איזו שלווה כזאת, מעכשיו הוא אומר, מעכשיו זה פנימה, מעכשיו זה לא החוצה, מעכשיו בונים. וזה בעצם מוביל אותנו לסעיף השישי והאחרון בבנייה הזאת. יצחק מגיע מתפילה, כן? ויצא יצחק לסוח, הוא מתפלל. רבקה מגיעה על הגמל, היא והעבד חוזרים. במפגש הראשון ביניהם יש הרבה מאוד התלהבות. היא פעם ראשונה רואה דמות כזאת, היא מגיעה באמת לבן הרמאי ומשפחה ומאזור, איזה שכונה קשה, שכונה הכי קשה במזרח התיכון, והיא מגיעה ופתאום רואה דמות כזאת רוחנית, כזאת מיוחדת. אומרים חכמנו שההתלהבות הזאת צריכה להמשיך ללוות אותנו כל שנות הניסויים, אבל בהתחלה יש באמת איזה התלהבות, היא פעם לא ראתה אדם מתפלל, ראיתי את זה איפשהו, אני לא זוכרת באיזה מקור, פעם ראשונה היא רואה אדם ככה מסיח בתפילה, לא ראתה דבר כזה, יש שם התפעמות ויש שם התלהבות, ואז מופיע פסוק מאוד, גם מאוד מאוד יסודי, ויקח ויביאה יצחק, ויביאה יצחק האוהל השרה אמו, ויקח את רבקה,
ותהי לו לאישה ויאהבה. הרבה מאוד פעמים, שוב, מדברים על התרבות שמקיפה אותנו, הסרט מתחיל באהבה ומסתיים בנישואים. אז שימו לב שלא סתם הסדר בפסוק הזה הפוך. קודם כל, ותהי לו לאישה, ואז ויאהבה. לא שהוא לא אהב קודם, אבל הבנייה האמיתית של הקשר של אהבה, זה רק תחילת הסיפור. לא הסוף שלו, זה לא ה-happy end, זה ההתחלה, וממנו מתחילים ומתחילים לבנות. ואתם זוכרים שפתחנו מעגל בתחילת השיעור הזה, אמרנו אברהם מוצא את עצמו בלי שרה, בלי שכינה, בלי קדושה, בלי שמחה. משימת חייו כרגע היא ליצור את כל מה שתיארנו עכשיו, ראינו את כל התכונות שמאפיינות את כל הצדדים בדרך, וכאן הפרשה בעצם סוגרת לנו את המעגל הזה, ואלה ימי שני חיי אברהם אשר חי 100 שנה ו-70 שנה ו-5 שנים, כמו שזה פרשת חיי שרה, זה גם פרשת חיי אברהם, גם הוא נפטר, ואנחנו רואים שוב את היחס שלו לשנים ולזמן. ויגווה וימות אברהם בשיבה טובה, זקן ושבע, ויאסף, ויאסף אל עמיו, ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו, אל מערת המכפלה, אל שדה עפרון בן צוחר החיתי אשר על פני ממרא. וזה הפסוק שחותם, השדה אשר קנה אברהם מעת בני חת, שמה קובר אברהם ושרה אשתו. אנחנו נפרדים מהאב והאם המכוננים הראשונים של האומה, שהייתה ביניהם שכינה, נפטרו, נקברו, אבל לא לפני שעל הבמה של ההיסטוריה שלנו עולה יצחק ועולה רבקה, וגם ביניהם מבשרת לנו התורה, יש שכינה, ואז אפשר להמשיך הלאה. אמרתי בהתחלה, זה לא הזוגיות של רובנו, זה לא הזוגיות של כולנו, אבל בימים, שוב, כל כך רדודים ועצובים, זה מראה לנו שכל מה שאנחנו רואים במסך או בפיד, זה לא האופציה היחידה. פרשת חיי שרה מציגה לנו את האופציה שהיא בעצם האידיאל. תודה רבה לכולכם ולילה טוב. תודה רבה. בשבוע הבא, פרשה מרתקת לא פחות. היו עמנו, מה שנקרא. תודה רבה ולילה טוב. ערבית בהובלת אביחי ליד הבמה. ממה ולאן לרוץ, כל כך שלב עכשיו, וככל שאני מוסיף להבין אין בי מילים, כי כל ה...
שביקר